פרק 84, המתפרץ. אחת כאשר הרקיע יקרא לגזרים. שתיים וישמעו בקול ריבונם כפי שהם חייבים. שלוש והאדמה תשתתח לחלוטין. ארבע ואת כל אשר בתוכה תוציא ותהיה ריקה. חמש תשמע בקול ריבונה כפי שהיא חייבת. שש הוי האנשים, אתם כל כך מתאמצים להתקרב לריבונכם, ואכן תפגשו אותו. שבע זה אשר יקבל את הספר שלא בימינו. שמונה הדין וחשבון איתו יהיה קל. תשע וחוזר אל האנשים שלא בשמחה. עשר וזה אשר יימסר לו הספר שלא מאחורי גבו. 11 הוא יתחנן לכך שהוא יוכחד לחלוטין. 12 והוא יושלח לאש הלהבה. 13 הוא נהג לחגוג עם חבריו. 14 מפני שהוא מעולם לא חשב שהוא ייאלץ לשוב. 15 אבל אכן הוא ישוב, אללה הצפה בו לאורך כל הדרך. שש עשרה אני נשבע בזוהר השקיעה. שבע עשרה ובלילה ובכל אשר, הלילה יצפין. שמונה עשרה ובזוהרו של הירח המלא. תשע עשרה אתם תתקדמו משלב אחד למשנהו. עשרים אז מה איתם שהם לא מאמינים? 21. מדוע, כאשר מקריאים את הקוראן עליהם, הם אינם סוגדים? 22. אכן, אלה אשר נשענים על כפירה בצדק, התכחשו לזה. 23. ושלוש, אך אלה יודע הסב את כל מה שהם מצפינים בלבם. 24. לכן, בשר להם על העונש הכואב. 25 להוציא אלה אשר האמינו ועשו מעשי חסד, הם יקבלו גמול בלתי מוגבל.